25. ככה אני רואה הכל במספרים. אני רואה משפט, אני ישר מפרש אותו למספרים. 35. עליתי על שיטה שבעזרתה אני יכול לנחש את המספרים הזוכים של הלוטו. 9. 4. זכיתי! מזלחה ב-34 מיליון שקל. ידע בתחום? לא, אבל אני לומד מהם. מה זאת אומרת? יש מינוס 50 מיליון שקל. רציתי לדבר איתך קצת על הבן. הדברים איתו לא כמו שהיו פעם. צריך הלוואה של 10 מיליון דולר. איפה הכסף הזה? אתה צריך להתחיל לקחת את עצמך בידיים ולהתעורר.